שלוש, ארבע, ו... ולא מצא היום ארבע! אז אנחנו בדרך, ויש 39 מעלות, אם שמת אותי, היי! אני עושה מאחורי הקלעים של הוולוג שלך. זה ליטרלי היום הכי חם בשנה. נכון. מה קורה פה? הבאנו מים, חשוב. אנחנו עכשיו בתל אביב. וואלה, רצינו לעשות כזה יום כיף. או יותר נכון, התאומות, אורטל וקורל, רצו לעשות יום כיף, ואנחנו פשוט נדחפנו. אמרנו, יא, אפשר לבוא איתכן? ברגע ששמענו את ארוחת פרחים, היא מלא, חייבות לבוא לראות. כן, אני לא יודעת אם עד שתראו את הוולוג הזה, את ארוחת פרחים הזאת עדיין תהיה קיימת, אבל בכל מקרה אני אראה לכם, למי שלא הלך, הבנתי שיש כאן מלא פרחים מכל העולם, וגם מעוטף עזה, אז מגניב. קנינו את זה במבצע. כי המחיר המקורי קצת יקר, לדעתי. אני מאוד אוהבת דברים כאלה, אז... ואה, מה נשמע? מה קורה? תגיד היי. מה איתך? השטג נכנסנו. אני מזיעה ברמות. כל האיפור שלי נוזל. אין לי מושג איזו ציפור זאת, אבל זה עשוי מפרחים מגניב. ליטרלי כל מדינת ישראל כאן. נראה כמו ג'ונגל. אפילו הם שמו סאונד כזה של ג'ונגל, של חיות. וואי, זה מהמם. זה כאילו נחש מפרחים. זה קוברה. זה יפה ברמות, הבעיה שהתאורה יותר מדי חשוכה. אני לא מצליחה לראות את הפרחים טוב. אלא אם כן עושים פלאש עם המצלמה. ממש יער תעשו. אולי זה כי הם ניסו לתת תחושה כזאת של משהו אמיתי, אבל לבעלי אנשים עם ראייה לא כזאת טובה, למשל אהם אני, זה קצת קשה לראות טוב מה שהולך פה. הגענו לעוד מתחם. רק כנות בוולוגים שלי, בינתיים אני לא כל כך נהנית, אני חייבת להיות כנה. חברים, במתחם הזה היה את הפסטיבל פור יו. תכתבו לי בתגובות אם הייתם בפסטיבל, כי אורטל ורמי היו ביחד איתי. רגע, אבל את שוכחת להגיד שיש פה גם את אוטומוטור כל שנה. וגם אוטומוטור זה תערוכה של מכוניות, הפעם הביאו לפה פרחים. אוקיי. נכון, אני גם הייתי הולכת. אה, כן? וואי, לא מכירה. היה פה גם מרוצים כאלה, היה מסלול, וכאילו ממש הראו כאילו טרקטורים ואנשים כאילו רוכבים בחוץ. וואלה, מגניב. וואו, זה מגניב. הלדים לגמרי מוסיפים. אני מתלהבת כמו איזה ילדה בת 3. מיכל הקטנה. איזה מגניב, הנעליים שלנו זוהרות. יא, זה נראה בצבע ורוד במצלמה. אנחנו ככה שעה הולכות, יש כאן מסלול שמוביל אותנו לפרחים. הגענו לחלק שנראה כמו גלקסיה, זה כאילו השמש שעשויה מפרחים. זה הירח שעשוי מפרחים. מה שלמעלה זה כאילו הכוכבים. צפוף כאן של השמחות. זה נראה כמו שולחן סעודה של מלא מלא עוגות שעשויות מפרחים. האמת שזה ממש יפה. כמה אנשים כדי לצלם את הדבר הזה. יא, איך אני אוהבת חמניות. זה אהבתי. הם עשו כאן תמונה עם פרחים של סמל החטופים. כל הכבוד למי שחשב על זה. זה מטורף. הגענו לאגם הברבורים. ליטרלי ברבורים מפרחים. הם אפילו שמים ברקע מוזיקה כזה של אגם הברבורים. וואו, זה מטורף. זה שחמט מפרחים. יואו, זה מה זה מקורי? זה מזכיר לי את הסדרה בנטפליקס, גמביט המלכה. תגידו לי אם ראיתם. מאז שראיתי את הסדרה ואני רואה שחמט, אני כל הזמן חושבת רק על הסדרה הזאת. ויצאנו עכשיו מהמתחם הזה, ותקשיבו, סטורי טיים. אז בגלל שיש יותר מדי אנשים, אז אי אפשר לצלם תמונות. כאילו, בעיקרון באנו גם כדי לראות את זה, וגם כי חשבנו שיצא לנו מלא תמונות יפות לאינסטגרם. מפה לשם בלתי אפשרי. יותר מדי אנשים נכנסים לתמונות, צפופים וזה. קיצר, אני עומדת ממש בצד, ואני כזה מצלמת בווידאו, ואז איזושהי אישה בדיוק מצלמת סתם אנשים. מצלמת את הבת שלה ואת הנכדה שלה. כן. ואז היא אומרת למיכל, סליחה, את יודעת שאת מפריעה לאנשים להצטלם? ואני כזה, סליחה, אני מצטערת. והקטע שאני הסתכלתי, ואני כזה,
אני ליטרלי... יש פה עוד לנשים. א', אני לא... לבד. כן, אני כאילו, אני הייתי ממש בצד, אני לא הפרעתי לה בכלל, אני לא... כאילו נגע בה אפילו. הייתי רחוקה מהתמונה, פיזית הייתי ממש רחוקה, הייתי בצד, הם היו באמצע, וכאילו, והיו מלא אנשים שהפריעו לה, ודווקא עליי צעקה, ואני כזה... שוק, שזה התנהגות של אנשים. עכשיו, אני לא רבה עם אף אחד, אני לא... כאילו, ישר אמרתי לה, סליחה מצטערת, אבל כאילו... והלכנו משם. כן, הלכתי, אמרתי, וואו, אימא לי, לא עשיתי כלום, כאילו, למה לצעוק עליי? ועוד היא צועקת עליי מול כולם, אני הרגשתי מה זה מבוכה. קיצר, תהיו נחמדים. תהיו בני אדם. מה שכן? תהיו בני אדם. פגשתי המון צופים חמודים, ווואי, אתם אמרתם לי דברים כאלה נחמדים, אני כל כך התרגשתי. אז תמשיכו לבוא להגיד לי שלום, כי אני מה זה אוהבת את זה. שכולנו נהיה אנשים טובים אחד עם השני. כל עם ישראל ערבים זה לזה, מה, אנחנו כולנו אחים. יש לנו כאן צדיק. בלי שנאת חינם, בלי שנאת חינם. חברים, גבירותיי ורבותיי, תלמדו ממנה, תהיו קורל. כאן אפשר לרכוש פרחים. יש כאן משתלה. זה תוצרת ישראלית? כן, הנה, תוצרת הארץ. נראה לי המלחמה הזאת לימדה אותנו כמה שחשוב שנתמוך בכלכלה הישראלית. את קונה משהו? אני לא נראה לי אצליח לטפל בו. לא, אני בואי תגיד למה. זהו, אם קונים, אז צריך לטפל טוב בפרחים. צריך לתת להם לחיות. כן. הבעיה שלגרור את זה עד לבית זה קצת קשה, כי כמו שאתם רואים, זה די גדול. זה פינטרסט ברמות. את קונה? תקני לעצמך. את יודעת איך מיילי סיירוס אומרת? I can buy myself flowers. אני יכולה לקנות לעצמי פרחים. אם הייתי קונה לעצמי פרחים, זה חמניות או ורדים. זה מושלם. יו, גם הלבן מושלם. זהו, סיימנו את התערוכה. זה היה ממש קצר. כן. כאילו, וואי, מה נשמע? אומייגאד! איך את מסכמת את החוויה? אני קצת חצי מאוכזבת, כאילו. כן? לא יודעת, ארוחה יחסית קצרה, מלא אנשים, יותר אנשים מפרחים. האמת שכולנו מרגישות ככה. כן, כולנו מרגישות ככה. מחירים מופקעים, כרגיל. כן. הנה הדוכנים. ארטיק קראנץ' עולה כאן 20 שקל. 20 שקל. במקום 10 בקיוסק. מה, אין הנחה לחיילים? לא הבנתי. אני בדרך כלל לא בן אדם שמתלונן, אבל באמת שהתאכזבתי. נראה לי שפשוט באמת, או שהגענו ביום עם מלא אנשים, או שככה זה תמיד בגלל שזה חופש, כאילו פסח. גם הגענו בשעה כאילו 11. כשאנחנו היינו קטנות, ההורים שלנו היו לוקחים אותנו מוקדם לכל מקום. אני חושבת היינו צריכות לבוא ב-8 בבוקר. בוקר. כן, נראה לי גם צריך לבוא יותר מוקדם. הפרחים בעיניי מושלמים. וואו, מדהים. כן. אני מאוד אוהבת דברים כאלה וזה היה יפה ברמות. אבל באמת מאוד צפוף, והרבה אנשים. יש גם אנשים שקצת אין להם... רוצה לספר מה קרה לך. את מנקה את כל ה... אוי, אוי, נפל לך, אוי, נפל לך. יואו, תודה רבה. וואי, תודה רבה, תודה. יש גם אנשים טובים. יש גם אנשים טובים, נפל לי הג'קט. ומישהי אמרה לה שהוא נפל. איזה מזל שהיא אמרה, נראה לי בסוף הייתי מאבדת אותו ככה. כשאני צילמתי את אורטל, הייתה מישהי שהיא קצת לא היה לה כוח לחכות. גם אנחנו חיכינו שהמקום יתפנה כדי שנוכל להצטלם. וזה בסדר, יש המון אנשים, כולם רוצים ליהנות. להצטלם. דיברה אליכן לא יפה כזה? היא רק קצת לא יפה. למה אנחנו שעה מצטלמות? למה אתן שעה מצטלמות? מה, אתן הצטלמתן ממש מהר. אבל נראה לי גם החום, וזה שאנשים כאילו צפופים, ויש בלגן, זה כאילו מעלה לאנשים את העצבים. כן, באמת כל זה ביחד. מנסים לדון אותם, איך אומרים? בטח. לקו זכות. העיקר אנחנו ביחד, ביחד נהננו. זה הכי חשוב. אז עד כאן, האמת מאחורי הוולוג. שלום, מה נשמע? איזה חמודה. באנו לאכול לנו. אני הזמנתי קרפ כשר לפסח וגם רמי לולה. זה מקמח תירס. אני לא מהמחמירים, אני כן אוכלת קטניות. אז מעניין איך זה, יאללה בוא ננסה. איך הטירס? וואו. לא טעים לך, לא טעים לך. זה טיפה שונה, זה נראה לי יותר טעים, את יודעת? נראה לי אני יותר אוהבת קמח טירס. וואלה, זה אחלה. אתן מזמינות גם? כן, את אינפלואנסרית. אוו, השפעתי עליכן? כן. איזה משפיענית אני. השילוב הכי טוב בקרפ זה שוקולד לבן וגם חום. מושלם.
מה אתם הכי אוהבים בקרפ שלכם? איזה תוספת? אין על תותים. איך עדיין לא לכלכתי את החולצה הלבנה שלי? חברים, אין מעתיק קניות, לקחו בדיוק כמוני. כן, זה חמוד. מה אתם אומרים, הקשת הזאת חמודה או שזה נראה מצועצע? את זה לשים בחתונה, זה לקורל, וזה כגיבוי. אני מוסיפה לקולקציה שלי של השחור לבן חום. Want you in my life. תנמיכי טיפה. סתם, אני רוצה לדבר על הוולוג. יואו, אני חולה על השיר הזה! תשירי! Work hard, play hard, work hard, אתם זוכרים שבתחילת הוולוג אמרתי מה זה החום הזה, כאילו זה היום הכי חם בשנה? משהו קיצוני. לא היה לי מושג שהטמפרטורה בתל אביב 40.7 מעלות, שבירת שיא של 85 שנים. הזוי. רמילולה באה איתי לקנות מתנה לניקיטה, יש לו ביום שבת יום הולדת, ואני מחפשת מה לקנות לו. עכשיו, אני יודעת שהוא אמר לי שהוא צריך ארנק. אז באנו לבחור, יש לנו פה מבחר גדול, ואיך מחליטים? יש נגיד ארנק כזה, שזה פשוט. רמי אמרה לי, אולי תקחי בחום, שהאמת חום זה סטייל. נכון. יש גם באדום, אבל לא נראה לי שזה הקטע שלו. לא באדום. כי יש גם שזה נראה ככה, קצת מחוספס. או, בירוק זה יכול להיות יפה. זה קצת מזכיר את הצבע של הצבא, הירוק הזה. נכון. וואי, זה מזכיר לי חוגר. זה מזכיר חוגר. ממש חוגר. זהו, אז הוא כן כזה אוהב סטייל חוגר. כמוני. אני לא מוצאת את זה. יש בזה מגנט. טוב, בסוף נבחר משהו. תגלו ביום הולדת שלו. אגב, שכחנו לעשות, זה השם שלי, זה הלוק שלי. תמשיכי. אתה באת כי שמעת את השיר שלי. תסובב אותי כי כשאין אותי. תוך שנייה אתה נהיה אקס שלי. סתם. בסוף לא קניתי כלום, אבל אני אקנה. אני גמורה מהעייפות. השעה כבר עוד מעט 11 בלילה. פשוט אני ורמי ישבנו באוטו שלה ועשינו שיחת נפש. אימאלה של החיים. איך אני אוהבת חברות כזאת שאפשר פשוט לדבר על הכל ולשפוך. שאת מרגישה בטוחה עם החברה שיש לך. פשוט להגיד שאני ממש מודה שיש לי את החברות שלי וממש מעריכה אותן. למה אני נהיית כזאת קיצ'ית פתאום? בכל מקרה, יס, אני אוכלת אורז. נכון, זה מוזר סתם לאכול אורז ככה בלי כלום. לא יודעת למה, פתאום יש לי דודה. וזה קר, אורז קר, זה הדיבור, חברים. בכל מקרה מרגיש לי שהוולוג הזה היה מה זה כנה. תמיד בסטורי כזה, כל המשפיעניות, בלוגריות, מראות איך הכל כזה מושלם, ואיך שהכל טוב להן, וששום דבר לא רע. גם אני כזאת לפעמים באינסטגרם, אני מראה רק את הרגעים הטובים, אבל אני מרגישה שפה בוולוגים שלי איתכם ביוטיוב אני מרגישה הרבה יותר בנוח באמת לספר לכם מכל פלטפורמה אחרת. כאן אני מרגישה בבית, שאתם ליטרלי תבינו אותי ולא תשפטו אותי, וזה למה כאילו אני הרבה יותר אוהבת יוטיוב. האמת מאחורי השקרים שכולם מוכרים לכם. האמת מאחורי הסטוריז באינסטגרם. אם הגעתם עד לכאן תגיבו בתיאבון נשמה, ויאללה, ניפגש בשמחות נשמות.